חופה מהממת אל המים, מטבח שף חדש וצוות שלווה אתכם במקצועיות לאורך כל הדרך. את כל אלו תוכלו למצוא באלמה, מתחם מורים עוצר נשימה שנמצא בלב השרון. באים לסיבוב? מתחם אירועים אלמה ממוקם באבן יהודה שנמצאת בלב השרון. המקום הכיל עד 700 אורחים. עושים פה אירועים גדולים מאוד לצד אירועי בוטיק שיודעים להיות אירועים חמימים, עוטפים. המקום משלב בתוכו גם גן וגם אולם. קבלת פנים ירוקה, גדולה, רחבה, עם המון פינות ישיבה. ההיילייט של הקבלת פנים היא החופה על המים. חשוב לי להגיד שאלמה גם בעיצוב מינימליסטי יודעת לתת אירוע שנראה מדהים ותואם את הקונספט של האירוע. החידוש העיקרי של אלמה בשנה האחרונה הוא בעצם מטבח השף שלנו. בשונה משנים עברו שאלמה הייתה מקום שאפשר לבוא ולהזכיר אותו ולהביא את האוכל מבחוץ, עשינו מטבח שף מקומי. רצינו לתת אלימה בין המקום לאוכל עצמו וליצור איזשהו רמחת אחידה. המטבח שלנו הוא מאוד ישראלי, ים תיכוני. הקו הקולינרי מתאפיין קודם כל באנשים שעושים אותו. אני והצוות שלי זה אנשים שמאוד אוהבים את מה שהם עושים, באים לזה עם תשוקה מאוד גדולה, חבורה של מקצוענים ופרפקציוניסטים אחד אחד. היום אנחנו נציג בפניכם את הסאדו עגל שלנו, הוא מוגש של פולנטת, של תירס טרי, עם ירקות צרובים, הסאדו עצמו מבושל 7 שעות, ומקבל זיגוג של מייפל קנדי וטימין, שילוב טעמים מדהים. מנת הדגל שלנו היא פילה בקר, צרוב על הגריל, מוגש מפרש של תפוחי אדמה שמטובל במעט פטריות קמעין, שועית ירוקה ורוטב דמי גלס ויין אדום, אמיתי כמו שצריך. אני גם מאוד אוהב את המטבח האסייתי, ודוגמה נהדרת לכך זה הסלמון התאילנדי שלנו, בזיגוג של סויה, דבש וגרדת לימון, יושב על אורז שחור מזן איטלקי, מסביבו רוטב קארי, על בסיס חלב קוקוס, מחית קארי אדום, שום וג'ינג'ר, וסלט של נבטים. רוח המקום היא להשאות תחושת ביטחון על הזוג שמגיע. רוצים שהם ידעו שהם בידיים טובות עם אנשי צוות מקצועיים. בחרנו את הצוות באלמה בפינצטה כדי שבכל נקודה יהיה לנו איש מקצוע שידע לתת את המענה הטוב ביותר לזוג. אנחנו רוצים שאנשים יגיעו לפה מתוך שמחה וייצאו מכאן מתוך שמחה. תוך כדי שהם קיבלו את השירות הטוב ביותר, את האוכל הטוב ביותר, עם הפרודוקטים הטובים ביותר.